סימן שין-A, סעיף חוף ג' הסעיף שלנו עוסק בעניין של שביסס בהימו בשבס. מה הדין? האם מותר לאדם למסור את הבהימה שלו לרועה גוי? האם יש לחשוש שמה הרועה הגוי שאמור לשמור על הבהימות של היהודי, האם יש לחשוש שמה הוא יעשה בהם מלאכה בשבת, ואז יעבור היהודי על איסור של שביסס בהימו? נלמד בעזרת השם שמותר ליהודי למסור את הבהמות שלו לרועה גוי. הוא לא צריך לחשוש שמא רועה הגוי יעשה מלאכה בבהמות של היהודי. ולמה? מכיוון שהיהודי לא מסר לגוי את הבהמות שלו לצורך עשיית מלאכה. הוא מסר לו את הבהמות לצורך שמירה, שהרועה הגוי ישמור לו על הבהמות. ולכן הרועה הגוי מרתת, הוא מפחד לעשות מלאכה בבהמה של היהודי, כיוון שהבהמה לא נמסרה לו לעשיית מלאכה, היא נמסרה לו רק לשמור עליה. להשאיל או להזכיר את הבהמה לגוי, הדין הוא שאסור. אסור ליהודי להשאיל או להזכיר את הבהמה שלו לגוי בשבת, אף על פי שהיהודי יתנה עם הגוי שלא יעשה מלאכה בבהמה בשבת. ולמה? כי הגוי לא ישמע בקול היהודי. הגוי יגיד, נכון, היהודי התנה איתי שאני לא אעשה מלאכה בבהמה שלו בשבת, אני אעשה מלאכה ואני אשלם לו תוספת על השכירות שסיכמנו. אותו דבר גם בשאילה, היהודי השאיל את הבהמה שלו לגוי וסיכם איתו שלא יעשה במלאכה בשבת, הגוי לא ישמע בקול היהודי, הוא יעשה מלאכה בשבת, והוא יגיד, אני אחר כך אפצה את היהודי על כך. זה הכל כאשר הבהמה נמסרה לצורך עשיית מלאכה. אבל ברועה שהבהמה נמסרה לצורך שמירה על הבהמה, לא חוששים שמא הרועה יעשה במלאכה. כי הוא מרתת, הוא מפחד. כך לפי פירוש רוב האחרונים, הגויין מסביר פשט אחר, הביור הלוכה מביא את הפשט של הגויין, אבל אנחנו נקרא, כמו שהמשתבור מביא בשם האחרונים. אומר השולחן אורך, מותר למסור סוס או פרד או חמור לרועה אינו יהודי, אף על פי שהאינו יהודי משתמש בהם בשבת, אין בכך כלום. מה זה נקרא אף על פי שהוא משתמש בהם בשבת, אין בכך כלום? הוא לא צריך לחשוש. הבעלים היהודי לא צריך לחשוש שמה הרועה יעשה בהם מלאכה בשבת. ולמה? כיוון שלא מדעת ישראל הוא עושה. היהודי לא נתן לו את הבימה לצורך עשיית מלאכה, אלא לצורך שמירה. אז אין מה לחשוש שמה הוא יעשה בהם מלאכה, כי הוא מפחד. ואינו ממתין לסחירות ממנו. מה זה נקרא? המשתבור מסביר שלהשאיל או להזכיר את הבהמה לגוי זה אסור, אף על פי שהיהודי מתנה עם הגוי שלא יעשה במלאכה בשבת. כי מכיוון שהסוחר הגוי משלם ליהודי על הסחירות של הבהמה שלו, חושב הגוי בליבו, אני לא אשמע בקול היהודי, אני אעשה בבהמה מלאכה בשבת ואני יוסיף על דמי הסחירות, אבל כאן הרועה לא משלם סחירות. אז לכן הוא מפחד והוא לא יעשה מלאכה. ואם הוא רואה הוא משתמש בה בשבת, מוחה בידו. הבעלים מוחה בידו אם הוא יראה את הרועה עושה מלאכה בשבת. וכל שכן דין לחוש שהרועה יוציא אותה חוץ לתחום, דו תחומין דרבונון. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן שין ווב. סימן שין ווב עוסק בעניין של ממצוי חפצכו ודבר דובר. יש פסוק בנביא, וכיבדתו אם עשו יזדרוכך, ממצוי חפצכו ודבר דובר. אסור להתעסק בחפצי חול בשבת. דהיינו, אסור לאדם לעיין בנכסיו, אף על פי שהוא לא עושה שום מלאכה. שום מלאכה הוא לא עושה. הוא רק מתקרב לשדה שלו לעיין מה היא צריכה. הדין הוא שיש בזה איסור. אבל רק כאשר ניכרים הדברים שהוא מתקרב לשדה לצורך בדיקה מה היא צריכה. כגון, מדובר בשדה שטעונה חרישה או קצירה או השקיה, והוא מתקרב לשדה ומעיין בה. הוא לא עושה שום דבר. הוא מסתכל לראות מה היא צריכה, יש בזה איסור של ממצוי חפצכו. אסור לאדם לצאת מהבית בשבת וללכת עד סוף התחום למקום שבו סוחרים פועלים, כדי שהוא יהיה מוכן מיד במוצאי שבת לזכור פועלים, יש בזה בעיה של ממצוי חפצכו. אסור לאדם לצאת בשבת מביתו, להתקרב לסוף תחום שבת, כדי שיהיה מוכן מיד במוצאי שבת להיכנס לבית המרחץ.
כל דבר שאסור לעשות אותו בשבת, אסור גם להתעסק איתו. אסור לבן אדם לקרב את עצמו אל אותו דבר בשבת. נקרא בפנים את הסעיף. ממצוי חפצכו. חפוצכו אסורים. אפילו בדבר שאינו עושה שום מלאכה, כגון שמעיין בנכסיו לראות מה צריך למחר. המשתבורה מסביר שמדובר כאן באופן כזה, דמין כרמיליסה, כגון שעומד אצל שדהו הצריכה חרישה או קצירה, וכיוצא בזה, דמין כרדובו שעומד שם לעיין בצרכיה. וכן אסור ללכת ולהחשיך על פתח המדינה. כמו שהשולחן ערוך אומר, אסור ללכת לפתח המדינה כדי שיהיה מהר לצאת בלילה למרחץ. אומר המשתבורה איך מדובר באופן שניכרים הדברים שהעמידה שלו בפתח המדינה היא לצורך המרחץ. ולמה? למה זה ניכר? מסביר המשתבור כיוון שדרך המרחצאות שהם היו חוץ למדינה סמוך לפתח המדינה. אז לכן אם אדם עומד שם בשבת ניכרים הדברים למה הוא עומד שם לצורך המרחץ. מרחץ זה דבר שאסור לעשות אותו בשבת. אז גם אסור להחשיך עבור המרחץ בשבת. אסור לאדם לקרב את עצמו. דהיינו לעמוד בצד השדה, לעמוד בצד המרחץ, לעמוד במקום שסוחרים פועלים, אף על פי שהוא לא עושה שום דבר. כי מוכחי מילסה שהוא מעיין בחפציו בשבת, ויש בזה איסור של ממצוא חפצכו. והוא הדין דאסור לטייל למצוא סוס או ספינה או קרון לצאת, באדם יש לו נסיעה במוצאי שבת. אז בשבת הוא יוצא לדרך, לעמוד ליד המקום שבו סוחרים את הקרון, את הספינה, כדי שיוכל מיד בצאת השבת לעלות על הספינה, לעלות על הקרון. יש בזה איסור, ממצוי חפצכו, הוא מתעסק בשבת בחפצי יכול. אבל מחשיך על התחום להביא בהמתו. הבהמה שלו מחוץ לתחום, הוא רוצה להחזיר אותה. בשבת מותר לו לצאת לדרך, להגיע עד סוף תחום שבת, יותר מזה אסור לו ללכת. כדי שיהיה מיד במוצאי שבת מוכן לצאת אל מחוץ לתחום, להביא את הבהמה. למה זה מותר? הרי אסור בשבת לצאת מחוץ לתחום. אז איך מותר לו בשבת לקרב את עצמו ולהגיע עד סוף התחום כדי שבמוצאי שבת הוא יוכל מיד לצאת מחוץ לתחום? המשתבור מסביר שיציאה מחוץ לתחום שייני. כי גם בשבת יש אפשרות לצאת מחוץ לתחום על ידי בורגנים. אם אדם מעמיד סוכות קטנות של שומרים כשהמרחק ביניהם הוא פחות מ-70 אמו ושיריים, הוא יכול ללכת אפילו הרבה. אפילו הרבה מחוץ לתחום הוא יכול ללכת. אז לכן, גם בשבת הוא יכול להחשיך עבור זה. כי אין בזה בעיה. כיוון שיש אפשרות לעשות את זה בהתר.